מההתנהלות של יושב ראש הכנסת, שבאמירותו, באמירות שלו ובהתנהלות שלו הוא פוגע בממלכתיות של הכנסת ושל הממשלה. יש משהו יותר ממלכתי, יותר מאחד, מזה שעל במה אחת עומדים נשיא, ראש ממשלה ויושב ראש הכנסת. במה זכיתי? לקבל כאלה הסתות וביקורות. מדוע מסיתים נגד ראש ממשלה שהוא לא ממלכתי? מי שרוצה לבוא ולנום ולכבד את אזרחי המדינה, אהלן וסהלן. מי שלא רוצה שלא יבוא. אני מבחינתי לא ישנה שום החלטה. טוב, היום נחשף תכני הטקס, הסיסמה מירי רגב במסיבת עיתונאים, וגם מתייחסת להתנגדות של יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין לנאום ראש הממשלה והנשיא בטקס המשואות, וזה מלחמת עולם, כי זה מלחמת עולם פנים ליכודית. אני לא מצליח להבין באמת את המוטיבציה של יולי אדלשטיין, למעט הוא טוען שזה ממלכתי, אבל צריך להזכיר שבשנת ה-50 למדינה, נדמה לי, נעם ראש הממשלה. לא יודע אם צריך ללכת למלחמת עולם על זה, אבל בואו נשמע את דעותיכם. טוב, כן, אני מהר שני דברים. אחד, אחרי סוף שבוע כזה, שמירי רגב תופס את הכותרת הראשית כמעט בכל האתרים, בכל העיתונות, אז היא גאונה תקשורתית, והיא ממשיכה לעשות את זה. הדבר השני שצריך להגיד את זה, וזה חשוב להגיד פה, תשמע, אני לא חושב, אני בכלל לא נכנס לסיפור הזה, ביבי, אני אמרתי, ביבי לדעתי לא צריך לנאום בטקס, אבל אם השרה החליטה, יש לי שאלה, מה זה ממלכתי? ממלכתי זה של המדינה, זה בא מהמילה סטייטיזם. ראש הממשלה שלנו, יש לי שאלה, הוא אקס-טריטוריאלי? הוא לא נבחר? אני לא, אתה לא הבנת, ממלכתי זה שזה מפלגת העבודה ממלכתי, כשזה מהמקומות האלה. יולי אדלשטיין מפלגת העבודה. לא, יולי אדלשטיין, יולי אדלשטיין יכול להיות רוצה לקבל חיבוק מארץ, אני יודע מה, מנפסלין. זה הגבר שחושב שעומד בראש הפירמידה, ובא להראות לאישה המרוקאית, איך עושים את זה נכון, עם כל הכבוד, אתה יודע מה, אני לא בעד שביבי יעשה את זה, שתיתן לו מלחמה. ראש הממשלה, לא, אני קרא לו ביבי. אתה צודק. אם לא צודקים, ראש הממשלה, גם חבר הכנסת אדלשטיין. אתה צודק, ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני אקבל את התיקון. אני רוצה לחדד את מה שאמרת, אני קיתונות הבוז, זה היה במנגינה, זה לא היה במילים, זה היה בלחן. באמת התחושה הזו שאני הגבר המיושב והרציונלי, והאשכנזי והלבן, והממלכתי שיודע להפריד, ואת הכאוס, הכאוטית, הקולולוש והכפיים. כשאני רואה את זה, אני ב-100% בעדה. עכשיו, מעבר לזה, מבחינה רציונלית, הרציונל שלה הוא נורא הגיוני. כל עשור, זה מה שהיא אמרה, כל עשור אני רוצה לאחד את הטקסים. מה קרה? מי מת? ראש הממשלה הוא לא ראש קרקס מדרנו, כמו שאמרת, זה בסדר. אני לא יודע, צריך לקחת את זה לכיוון הדתי, מרוקאי, אבל אני כן אקח את זה לכיוון של ימין, שמאל, ואמרת נכון, החיבוק, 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 אוי, כמה החיבוק הזה מרגש. גם את ריבלין. אדלשטיין הוא עבודה? וליטוף, והריבלין לא צריך יותר מדי להרחיב את המשפט, הרי הבן אדם הוא הגרופי של תקשורת מלטפת, ויחד הם חברו להם כדי להרוס לנו טקס שצריך להיות כל כך מרגש, כל כך יפה. קודם כל אני אגיד מה את הרציונל של יולי, ואחרי זה אני אגיד את הדברים האחרים. הרציונל הוא, חברי הכנסת אדלשטיין, חברי הכנסת אדלשטיין, הרציונל הוא בתור אחד שאוהב את הטקסים האלה, שהייתה הפרדה בין הרשות המבצעת לרשות המחוקקת, כי הכנסת, שהכנסת, יושב ראש הכנסת, זה תמיד היה. אבל למה? אבל רגע, אל תסביר למה, לא. אני רק נכניס את זה. זה טקס שאמרו לייצג את כל עם ישראל, ואז היושב ראש הכנסת, מעבר לזה, כי עד לשנות ה-70, לא, אתה צריך להסביר את הנקודה. עד לשנות ה-70 ראש הממשלה היה נואם במצעד הצבאי. נכון. והפסיקו את המצעד הצבאי. אבל הפסיקו כבר מזמן, בשנות ה-70 עברו מזמן. גם נשיא זה לא מקום המדינה. למה אני פה אומר, יש פה שני דברים שצריך לראות, שלושה דברים, בקצרה. אחד, יולי אדלשטיין רוצה להיות נשיא, ויכול להיות שזו הסיבה שהוא עושה את כל המהומה הזאת. דבר שני, למרות מה שאמרתי, שנה עגולה, שנת ה-70, קורה פה משהו מיוחד. מירי רגב, היא השרה שהחליטה, היא רוצה לתת לו את זה? מה קרה? מה קרה? תני לו את זה. שיולי אדלשטיין...